מבוא למתמטיקה בדידה, תרגול אחד, מבוא ללוגיקה מתמטית ותחשיב פסוקים. אז דיברנו בשבוע שעבר וגם דיברתם בשיעור על קשרים לוגיים, ודיברנו גם על טבלת אמת. אמרנו שטבלת אמת מציינת את ערכו של פסוק לפי כל ההשמות האפשריות. אז יש לנו פה דוגמה לטבלת אמת עם שני פסוקים אטומיים P ו-Q, ויש לנו פה קשרים לוגיים שלמדנו עליהם גם בתרגול הקודם וגם ראיתי אותם בשיעור, ובואו נמלא את הטבלת אמת. אז הקשר הראשון הוא הקשר גם, מסומן על ידי אבי ההפוכה הזאתי, ואני מזכיר לכם שהוא מקבל true רק אם גם P וגם Q הם true, זאת אומרת בשורה הראשונה הוא יהיה true וכל השאר הוא יהיה false. הקשר O מסומן על ידי V הפוכה, והוא מקבל true, מספיק שאו P או Q יהיו true, זאת אומרת במקרה הראשון ששניהם true ברור שהוא יקבל true, אבל גם מספיק ש-P או Q יהיו true ולכן זה יהיה true, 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 false. אחרי זה קשר הגרירה, אני מזכיר לכם P גורר Q, זאת אומרת אם P יתקיים אני יודע שיגיע Q. הדוגמה שנתנו שבוע שעבר היה, אמא של דנה אמרה שאם היא תלמד למבחן היא תצליח. עכשיו אם דנה למדה למבחן ולא הצליחה, זה היה המצב היחיד שבו המשפט היה שקר כל שאר הפעמים, זאת אומרת אנחנו לא יודעים אם זה יתקיים, זאת אומרת אם דנה למדה והצליחה אז כמובן שהמשפט הוא true, כי זה המצב הכי אינטואיטיבי, זאת אומרת אמרנו שזה יקרה וזה קרה. אם P קרה ו-Q לא קרה, אז זה יהיה false, כי אמרנו שבעצם P גורר Q, זאת אומרת P יתקיים ו-Q לא יתקיים. אבל אם P לא יתקיים, שזה שני המקרים האחרונים, ואלה קצת פחות אינטואיטיביים, אז אנחנו לא יודעים להגיד שום דבר על Q, ולכן אנחנו לא יכולים לשלול את המשפט. זאת אומרת, בשני המקרים האלה זה יהיה true. אחרי זה דיברנו על אם ורק אם, ואמרנו שזה לא מקרי, שמדובר פה בעצם על חץ כפול, זאת אומרת יש לי גם גרירה מ-P ל-Q וגם גרירה מ-Q ל-P, זאת אומרת שאם באחד מהם false, והשני הוא true, אז אנחנו יודעים שהמשפט הוא לא נכון, כי לא הייתה את הגרירה לאחד הכיוונים. אז המצב היחיד שהם יקבלו true זה או ששניהם true, או ששניהם false. במקרה שאחד מהם false ואחד מהם true, בעצם גרירה לא מתקיימת לאחד הכיוונים, ולכן אנחנו מקבלים שהמשפט הוא שקר. הקשר האחרון הוא קשר יחסית פשוט, קשר השלילה מסומן על ידי הדבר הזה, ובעצם עבור P, לא P זה פשוט הפוך מהשורה של P, זאת אומרת אם P היה true אז לא P הוא false, ואם P הוא false אז לא P הוא true. ואז דיברנו על זה גם שאם אנחנו רוצים לפרמל את המשפטים שלנו לפסוקים שאפשר להוסיף עליהם אופרטורים מתמטיים וכולי, אז אנחנו בעצם יכולים להחליף את המילים או המשפטים באותיות ולסמן עם הקשרים הלוגיים שהרגע למדנו. אז בוא נראה את המשפט לדוגמה, אם היום יום רביעי וגם יורד גשם, אז נראה את השיעור בזום. אפשר לראות שהפסוקים האטומיים, שאני מזכיר לכם, הפסוקים האטומיים זה פסוקים שאני יכול להגיד עליהם או שהם true או שהם false, מסומנים בעיגול. אז הנה הראשון, היום יום רביעי וגם יורד גשם, נראה את השיעור בזום. אז בעצם אני יכול להחליף את הפסוקים האטומיים באותיות, ואז אני רוצה לחפש את הקשרים הלוגיים. אז יש לי פה קשר לוגי ראשון שהוא וגם, שהוא מאוד ברור, זה הקשר וגם, זאת אומרת אנחנו נסמן את הווי ההפוכה. ואפשר לראות את האם אז, אמרנו שאם אז מסמן את הגרירה. אז בעצם אני אומר, אם היום יום רביעי, זאת אומרת P וגם Q יורד גשם, מה יקרה? אז נראה את השיעור בזום, זאת אומרת אם גם P וגם Q מקבלים true, זאת אומרת שניהם קוראים באותו זמן, זה יגרור שנראה את השיעור בזום. אוקיי, אז זה היה דוגמה לאיך לקחת משפט והקשרים הלוגיים ולכתוב אותו בצורה קצת יותר פורמלית. עכשיו בדיוק כמו באריתמטיקה, כשיש לנו אופרטורים מתמטיים כמו חיבור, חיסור, כפל, חילוק וכולי, אז גם פה בהיעדר סוגריים יש לנו סדר פעולות. אז כמובן שסוגריים הם תמיד הדבר הראשון שאני מסתכל עליו, אבל בהיעדר סוגריים יש לי סדר פעולות שאני צריך להסתכל עליו, זאת אומרת שאני מקבל משפט, אז אני צריך להסתכל לפי הסדר הזה. אז הדבר הראשון זה קשר השלילה, כמו שלדוגמה כפל בא לפני חיבור, ואז קשר גם, ואז קשר או, קשר אם אז וקשר אם ורק אם. שימו לב, שא' כל זה הסדר שלמדנו אותם, חוץ מקשר השלילה שקפץ ממקום אחרון למקום ראשון. והדבר השני, שלרוב אנחנו לא נבקש מכם לשלוט בזה, או שאנחנו לא ניתן לכם משפט בלי סוגריים, לרוב אנחנו מסדרים את הסוגריים ככה שמספיק להסתכל על זה, אבל כן חשוב שתכירו שזה הסדר של הדברים בהיעדר סוגריים. אוקיי, איך בונים טבלת אמת לשני פסוקים? אז בעצם כשיש לי שני פסוקים אטומיים, אז כמו שאמרתי, כמות ההשמות האפשריות שלי היא 2 בחזקת 2. זאת אומרת 4, אז אני כותב P ו-Q, זה לא משנה אם P יהיה מצד שמאל או מצד ימין, בסדר? השמות של הפסוקים לא משנים.
מה שמשנה זה שכדי לעשות את כל ההשמות האפשריות, מה שאני צריך לעשות זה 2 ו-2, זאת אומרת true, true, false, false, ואז 1 ו-1, true, false, true, false. ככה אני מקבל בעצם את כל הקומבינציות האפשריות. אם אני מסתכל על 3 פסוקים אטומיים, אז אני צריך בעצם לעשות 2 בחזקת 3 שורות, שזה 8 שורות, ועל מנת לבנות את זה, מה שאני צריך לעשות בעמודה הראשונה זה לעשות 4, 4, זאת אומרת true, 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 false, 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 ואז לעשות 2, 2, true, true, false, false, true, true, false, false, ואז לעשות 1, 1, true, false, true, false. עכשיו, מה אנחנו עושים עם 4 פסוקים? אז באופן עקרוני, אנחנו לא ניתן לכם לבנות טבלאות אמת של 4 פסוקים לבד. זה מייגע, אין לזה, זה לא מראה על הבנה, אין לזה טעם בשביל לבדוק האם אתם מקצועיים בחומר או לא. ולכן, שתי אפשרויות. או שאנחנו ניתן לכם לבנות לבד עד 3 פסוקים אטומיים את הטבלת אמת, או שאנחנו ניתן לכם טבלת אמת עם 4 פסוקים אטומיים כבר מוכנה, ואתם תצטרכו להוסיף מה שאתם רוצים לפי התרגיל. אבל יותר מ3 פסוקים אטומיים לבנות לבד, זה לא רלוונטי. אז מה שצריך לזכור זה רק ל2 פסוקים אטומיים ול3 פסוקים אטומיים. ודיברנו על כמה השמות יש לנו. אם יש לנו n פסוקים אטומיים, אז סך הכל יש לנו 2 בחזקת n השמות אפשריות. אוקיי, אז דיברנו בשבוע שעבר על מהי הגדרה. אז אמרנו, הגדרה היא לא נושאת משקל משל עצמו, אלא לרוב זה פשוט שם של משהו וההגדרה שלו. מה בעצם הוא אומר. אז במקרה הזה אנחנו רואים את ההגדרה לשקילות לוגית. שקילות לוגית זה פסוקים A ו-B יקראו שקולים לוגית, שימו לב לסימון, זה בעצם 3 שווה, אם יש להם את אותה טבלת אמת, אוקיי? מה הדבר שאנחנו צריכים לקחת מפה? א' כל לזכור מה השם של הדבר ומה המשמעות של הדבר, זאת אומרת, אם יש לי שקילות לוגית, מה המשמעות? זה שיש להם את אותה טבלת אמת. מה עוד אנחנו צריכים לקחת מפה? שאם אנחנו רוצים להראות שקילות לוגית, מה שאנחנו צריכים לעשות זה לבנות טבלת אמת ולהראות שיש להם את אותה טבלת אמת. אוקיי, אז בואו נראה דוגמה. שואלים אותנו, האם הפסוק הזה הוא שקול לוגית? אפשר לראות את הסימון הזה של 3 שווה. האם הפסוקים שקולים לוגית? מה הפסוקים? בואו נקרא אותם רגע ביחד, ואני ממליץ לכם, אם אתם רוצים לתרגל רגע, לעצור את הסרטון, ורגע לנסות לקרוא את זה בקול לבד, ואז לחזור ולראות אם צדקתם. אז הנה אני מקריא, P וגם Q, או לא P וגם לא Q, שקול לוגית, שימו לב, אני מחליף את הדבר הזה, את השם הזה בשקול לוגית, ל-P אם ורק אם Q. אז כדי להראות את הדבר הזה, אני מזכיר, אנחנו צריכים לבנות טבלת אמת. אז אם אנחנו מסתכלים בפסוקים, אז יש לנו 2 פסוקים אטומיים, P ו-Q, ולכן כשאנחנו נבנה את טבלת אמת, יש לנו טבלת אמת ל2 פסוקים אטומיים, P ו-Q. אוקיי, אז כמו שאפשר לראות, כמו שראינו מקודם, true, true, false, false, ואז true, false, true, false. ועכשיו, איך אני ממליץ לפתור את זה? בעצם לקחת כל פעם 2 איברים מתוך המשפט, ולחבר אותם מתוך מה שיש לנו בטבלת אמת. זאת אומרת, אם אין לנו משהו בטבלת אמת, רגע להוסיף אותו, ואז לחבר, ואם יש לנו אותם, אז לחבר. אז אפשר לראות שמצד שמאל, יש לנו את P וגם Q, יש לנו את P ו-Q בטבלת אמת, ולכן אנחנו יכולים לחבר אותו כבר, P וגם Q, ואנחנו מכירים את הטבלת אמת שזה די טוב, אבל כשאנחנו רוצים לבנות את הטבלת אמת, אנחנו צריכים להסתכל על הפסוקים P ו-Q. אז אנחנו מסתכלים על P ו-Q ובונים את הטבלת אמת, אני מזכיר לכם, זה true רק אם גם P וגם Q הם true. אז יש לנו true וכל השאר false. אחרי זה אני רוצה לעשות את הפסוק לא P וגם לא Q, אבל שימו לב, אין לי את לא P ואין לי גם את לא Q בתוך הטבלת אמת. עכשיו לכאורה אפשר להגיד, פשוט תעשה הפוך ממה שכתוב פה, זאת אומרת, במקום להסתכל על זה כ-true, תסתכל על זה כ-false. אני חושב שזה מאוד מאוד מבלבל, ייקח עוד 20 שניות להוסיף את העמודה של לא P ולא Q, כי הן מאוד מאוד פשוטות, זה פשוט ההפוך של P, ואז זה פחות מקור לבלבולים, כי חבל, זה שאלות שהן קלות והן טכניות, ואם עושים אותן רגע לאט ובטוח, אז הסיכוי לטעות בהם הוא קטן יותר. אז כמו שאמרתי, אני ממליץ פה להוסיף את לא P ולא Q, וזה מה שאנחנו נעשה, נוסיף את לא P, נסתכל על העמודה של P, ופשוט נכתוב הפוך, false false, true true, כן? בדיוק הפוך מהעמודה של P, אותו דבר עם לא Q, אני אסתכל על Q, ואני אכתוב הפוך, false true, false true, ואז בעצם עכשיו אני מסתכל על לא P וגם לא Q, ואני רואה שיש לי את לא P ואת לא Q בטבלה, ולכן אני יכול להוסיף עכשיו לטבלה את לא P וגם לא Q. איך אני עושה את זה עכשיו? עכשיו אני לא מסתכל על P ו-Q, עכשיו אני מסתכל על שתי העמודות האלה, לא P ולא Q. אני מזכיר לכם שוגם מקבל true רק אם שניהם true, ולכן פה יהיה false, פה יהיה false, פה יהיה false ופה יהיה true. זה המקום היחיד שגם לא P וגם לא Q הם true. מעולה. עכשיו אני רוצה לחבר את P וגם Q, עם לא P וגם לא Q, עם הקשר וגם, עם הקשר O. אז מה אני עושה? אני בעצם כותב את זה, ועל מה אני אסתכל עכשיו? על העמודה הזאתי, ועל העמודה הזאתי. למה על שתי העמודות האלה? כי זה מה שאני רוצה לחבר ביניהם עכשיו, עם הדבר הזה ועם הדבר הזה, באמצעות הקשר O.
מתי הקשר או מקבל true? מספיק שאחד מהם יהיה true. אז בשורה הראשונה יש לי true, בשתי השורות האחרות שניהם false, ולכן אני אקבל false ו-false, ובשורה האחרונה יש לי true פה, ולכן אני אקבל true, false, false ו-true. עכשיו סיימנו עם אלה, ובעצם נשאר לי רק את P אם ורק אם Q. אני רואה שיש לי גם את P וגם את Q בתוך הטבלת אמת, ולכן אני יכול כבר לרשום P אם ורק אם Q, וזו טבלת אמת שאנחנו כבר מכירים, מסתכלים על P ו-Q, והמצב היחיד שזה יקבל true, זה או ששניהם true או ששניהם false, ולכן יהיה לי true, false, false, true, ותסתכלו מה קיבלנו, קיבלנו שגם לפסוק מצד שמאל וגם לפסוק מצד ימין, יש את אותו טבלת אמת, true, true, false, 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 true, true. ולכן אני יכול להגיד ששני הפסוקים הם שקולים לוגית. זו בעצם ההוכחה להראות ששני פסוקים הם שקולים לוגית. תאותולוגיה וסתירה. אז עוד שני הגדרות. ההגדרה הראשונה נקראת תאותולוגיה. פסוק שהעמודה שלו בטבלת האמת מכילה רק true נקרא תאותולוגיה. זאת אומרת, אם אני בונה טבלת אמת וכל השורות הם true, אני יכול להגיד על הפסוק הזה שהוא תאותולוגיה. זאת אומרת, לא משנה באיזה השמה אנחנו ניתן לפסוקים האטומיים שנמצאים בתוכו, תמיד אנחנו נקבל ערך של true. ובדיוק הפוך, פסוק שהעמודה שלו בטבלת האמת מכילה רק false נקרא סתירה. כמובן שאנחנו נראה דוגמה לזה עכשיו. אז תרגיל 2, שואלים אותנו האם P וגם לא P, תאותולוגיה, סתירה, או לא זה ולא זה. אז בואו נחשוב רגע אינטואיטיבית, לא חייב לעשות את השלב הזה, זאת אומרת, טבלת אמת מספיקה כדי להוכיח את זה, אבל אם אני חושב על זה, האם זה יהיה נכון? כנראה שזה יהיה סתירה. למה שזה יהיה סתירה? כי אני לא יכול להיות פה וגם לא פה. זה או שאני פה או שאני לא פה, נכון? אז P וגם לא P. איך אנחנו פותרים את זה? אז עוד פעם אני אומר, טבלת אמת, כי אנחנו צריכים להראות שעבור כל ההשמות האפשריות זה או הכל true ואז יהיה תאותולוגיה, או שהכל false ואז יהיה סתירה, או לא זה ולא זה ואז נקבל חלק כאילו true וחלק false. אבל כדי להראות את הדבר הזה, אפשר להוכיח את זה באמצעות טבלת אמת. למה אני כל פעם חוזר על זה? ואתם תראו את זה הרבה, את הריבוע בצד שמאל ואז את התשובה של זה, כי אני רוצה שתבינו שתרגילים בסוף, אין פה איזה משהו יותר מדי מסובך. בסוף זה רגע להבין מה מבקשים מאיתנו, ואז רגע לחשוב איך אנחנו פותרים את זה, ושוב, מה ראינו בכיתה, מה ראינו בשיעורי בית, אבל כל הזמן לחשוב איך אני פותר את זה. לא, כאילו, לא לקחת את החומר כמשהו רק עיוני, אלא גם כמעשי, לחשוב כל הזמן מה אני עושה עם הדברים שמלמדים אותי. אז עוד פעם, איך אנחנו מוכיחים את זה? טבלת אמת. P ולא P, בסדר? אלה שני הפסוקים האטומיים שלנו, ועכשיו אנחנו צריכים להוסיף פה את P וגם לא P. עכשיו אני מזכיר לכם, וגם מקבל true רק אם שניהם true. בשורה הראשונה יש לי false ולכן הוא יהיה false, ובשורה השנייה הוא יהיה false ולכן הוא יהיה false. מה קיבלתי? בעצם שעבור כל ההשמות האפשריות של P וגם לא P, אנחנו מקבלים false ולכן זה יהיה סתירה. עכשיו השאלה הבאה, האם P או לא P תאותולוגיה סתירה או לא זה ולא זה? עכשיו, בוא נחשוב רגע עוד פעם על האינטואיציה, האם אני פה או שם, או יותר נכון להגיד פה או לא פה? כן, אני בהכרח או פה או לא פה, בסדר? אז זהו, אז יש לי P או לא P, אני מוסיף את זה פה, ואני מזכיר לכם, או מקבל true, מספיק שאחד מהם יהיה true, אז בשורה הראשונה יש לי true ולכן הוא יהיה true, ובשורה השנייה יש לי true, ולכן הוא יהיה true, ולכן קיבלתי שעבור כל ההשמות האפשריות, יש לי פה true, ולכן הפסוק הזה הוא תאותולוגיה. זאת אומרת, עבור כל ההשמות האפשריות של P, אנחנו מקבלים שהפסוק הזה מקבל true. עוד שאלה, האם P וגם Q, או P גורר לא Q, תאותולוגיה סתירה, או לא זה ולא זה? אז כמו שעשינו בדיוק מקודם, איך אנחנו פותרים את זה? אז עוד פעם אני רוצה שהמנטרה הזאת תחזור, טבלת אמת. עוד פעם, איך אני עושה את הטבלת אמת הזאת? אז יש לי פה שני פסוקים אטומיים, P ו-Q, אני בונה טבלת אמת של P ו-Q עם 4 שורות, ולאט לאט אני מתחיל לחבר שני איברים בכל פעם שיש לי בתוך הטבלת אמת. אז בהתחלה יש לי את P ו-Q, ויש לי את P וגם Q, ולכן P וגם Q אני מוסיף אותו לטבלת אמת, ואת הטבלת אמת שלו אנחנו כבר מכירים, הוא יהיה true רק בשורה הראשונה, ובכל השאר הוא יהיה false, כי רק בשורה הראשונה יש לו שני true. אחרי זה אנחנו רוצים לעשות את P גורר לא Q, אבל שימו לב, אין לנו את לא Q, ולכן אנחנו נוסיף רגע את לא Q. לא Q זה בדיוק הפוך מ-Q, אז יהיה לי false true, false true. אחרי שהוספתי את לא Q, אני יכול לעשות את P גורר לא Q. עכשיו אני צריך להסתכל על P ועל לא Q. true גורר false, זה המצב היחיד שהוא false. true ו-true כמובן שזה true, false ו-false כמובן שזה true, ו-false ו-true זה גם true. עכשיו סיימתי לעשות את P גורר לא Q, ועכשיו אני יכול לחבר את P וגם Q, או P גורר לא Q. איך אני מסתכל? אני מסתכל על שתי העמודות האלה, או מקבל true, מספיק שאחד מהם יהיה true, אז בשורה הראשונה יש לי true, ובשורה השנייה יש לי true, ובשורה השלישית יש לי true, ובשורה הרביעית יש לי true, בסך הכל קיבלתי 4 true, זאת אומרת עבור כל השמה
של P ו-Q, הפסוק הזה תמיד יקבל true, ולכן קיבלנו שהפסוק הזה הוא טאוטולוגיה. אוקיי, שימו לב, תרגיל 3, הוכיחו בשלילה כי P גורר Q גורר R וגם Q גורר P גורר R. מה רוצים שאנחנו נוכיח? רוצים שנוכיח בשלילה כי הדבר הזה הוא טאוטולוגיה. עכשיו, השאלה המתבקשת היא איך לפתור את זה. מה עושים? בסדר? אם לא היה כתוב פה הוכיחו בשלילה, מה הייתי רוצה שנעשה? שנעשה טבלת אמת. זאת אומרת, יש לנו P, Q ו-R, לעשות טבלת אמת של 3 פסוקים אטומיים ולהתחיל לפתור את זה. בסדר? ולהראות שזה טאוטולוגיה. אבל פה, שימו לב, ביקשו להוכיח בשלילה, ולכן אני לא יכול לעשות באמצעות טבלת אמת, אני צריך לעשות את זה על פי מה שהתרגיל ביקש. אני מזכיר לכם את השיעור הקודם, איך אנחנו מוכיחים בשלילה. כדי להוכיח בשלילה בעצם, אני מניח שהטענה היא לא נכונה, ואז מגיע לסתירה. אז כדי לעשות את זה, אני מניח בעצם שהפסוק הזה הוא לא טאוטולוגיה, נכון? כי ביקשו מאיתנו להוכיח בשלילה שהוא טאוטולוגיה, אז כדי להוכיח, ביקשו מאיתנו להוכיח בשלילה שהוא טאוטולוגיה, אז כדי להוכיח בשלילה שהוא טאוטולוגיה, אני מניח בשלילה עוד פעם, שהפסוק הזה הוא לא טאוטולוגיה. מה זה אומר שהוא לא טאוטולוגיה? מה זה טאוטולוגיה? שכל ההשמות שלו הן true, נכון? אז אם הוא לא טאוטולוגיה, זה אומר שמה? זה אומר שיש לו לפחות השמה אחת שהוא false. עכשיו תסתכלו על הפסוק הזה, ואני רוצה לשאול אתכם מתי הפסוק הזה הוא false. הפסוק הגדול, תסתכלו על כאילו בין הסוגריים האלה לסוגריים האלה שאמורים להיות. לא, בסדר. בין הסוגריים האלה לפה. מתי כל הדבר הזה false? אז תסתכלו, יש לי פה בעצם גרירה. אז מתי כל הדבר הזה הוא false? כשההתחלה הוא true, נכון? שההתחלה הוא true, והסוף הוא false, נכון? אז כדי שהדבר הזה יהיה false, אני אומר בעצם שההתחלה צריך להיות true, והסוף צריך להיות false. מעולה. עכשיו בוא ניכנס לזה עוד פעם. מתי הדבר הזה הקטן, P גורר R הוא false, כן? כי אמרנו שהוא צריך להיות false, אז מתי הוא false? מתי ש-P הוא true, נכון? יש לי עוד פעם גרירה. מתי ש-P הוא true, ו-R הוא false. ולכן אני יכול לדעת שאם כל הדבר הזה הוא false, אז P הוא true ו-R הוא false, אוקיי? עכשיו שימו לב. אני יכול לקחת את מה שיש לי עד עכשיו, זאת אומרת P שווה true ו-R שווה false, ולהציב אותו גם בביטוי הזה, נכון? יש לי גם P פה וגם R פה. אז זה מה שאני עושה, אני לוקח את זה בעצם, ואני מציב את זה. אז בעצם יוצא לי שמהדבר הזה, גורר true גורר Q, גורר false, וגם Q שווה ל-true, אוקיי? אז בעצם קיבלתי שאני חוזר על כל המהלך, בסדר? אנחנו בשלילה שזה לא טאוטולוגיה. מזה שזה שלילה, אנחנו יודעים שקיימת השמה אחת, שעבורה הפסוק הזה הוא false. כדי שהפסוק הזה יהיה false, אז הגרירה צריכה להיות בהתחלה true, זאת אומרת הסוגריים הגדולים צריכים להיות true, והסוגריים הקטנים צריכים להיות false, בסדר? אז אנחנו יודעים שזה true וזה false. עכשיו, כדי שהסוגריים הקטנים יהיו false, אז P צריך להיות true ו-R צריך להיות false. אז זה מה שהצבתי, P שווה true ו-R שווה false. הצבתי את זה בסוגריים הראשונים וקיבלתי שאת זה, בסדר? עם ההצבות של true ו-false של P ו-R, ואני יודע שכל הדבר הזה צריך להיות true. עכשיו שימו לב. אם Q שווה ל-true, כן? מה אני מקבל? אני בעצם מציב את זה, ואז יוצא לי true גורר false. true גורר false, אני מזכיר לכם, בגרירה זה אומר שזה false. אם זה false, אז יש לי true גורר false, נכון? אז גם זה false. ואז יש לי false וגם true, זה לא true, נכון? כי אמרנו שוגם צריך להיות שניהם true. ולכן, false וגם true שווה ל-true, זה לא נכון, זה סתירה. עכשיו שימו לב, מה האופציה השנייה? או ש-Q שווה true, או ש-Q שווה false. אם Q שווה false, שימו לב, יש לי פה וגם, נכון? כדי שכל הביטוי הזה יהיה true, צריך שגם זה יהיה true וגם זה יהיה true. זאת אומרת, שגם פה אני מקבל סתירה. אז מה יצא? שבעצם הנחנו בשלילה שזה לא טאוטולוגיה, זה אומר שיש לו השמה אחת false, לא הצלחנו להראות שההשמה הזאת של false היא אפשרית, נכון? קיבלנו סתירה. ולכן, הטענה היא נכונה, והפסוק הוא טאוטולוגיה. בסדר? הראינו בשלילה שהוא נכון. שימו לב, איזה עוד סוג של הוכחה התחבא פה? אז התחבא פה הוכחה של חלוקה למקרים. בעצם אנחנו יודעים ש-Q, כל פסוק אטומי יכול להיות או true או false. בעצם הגענו למבוי סתום, אנחנו לא יודעים שום דבר על Q, אבל אני יכול לחלק את זה למקרים, או ש-Q שווה true, או ש-Q שווה false, זה מה שעשינו, וראינו שבכל מקרה אנחנו מקבלים סתירה. אוקיי, אז עכשיו אנחנו נדבר קצת על שקילויות בסיסיות. אתם תכירו אותם בהמון וריאציות שונות, אתם תראו אותם גם בליניארית וגם בחדווה. לא צריך להיבהל גם מהשמות, לדוגמה קומוטטיביות, וגם מהדברים האלה.
תעברו על זה בבית אחר כך, אני אעבור על זה מהר כי זה מאוד טריוויאלי, אבל להסביר את זה קצת יותר מסובך. בקיצור, אין לכם מה לדאוג בזה, זה מאוד מאוד פשוט. כשיגיע משהו שממש צריך לזכור אותו, אני אגיד לכם, בסדר? עוד מעט אנחנו נגיע לחוקי דה מורגן, ששם באמת שווה רגע לשים לב. אז P או Q, כן? זה אותו דבר כמו לכתוב Q או P, בסדר? זה שקול לוגית, זה מה שדיברנו על הסימן הזה, וגם אם תחשבו על זה מאוד בפשטות, הטבלאות האמת שלהם הן זהות, בסדר? זה לא משנה מה אני כותב באיזה צד. P וגם Q זה אותו דבר כמו לכתוב Q וגם P, בסדר? אז זה נקרא חוק החילוף, קומוטטיביות, כמו שאמרתי, אתם תראו אותו בהרבה סיטואציות, זה נראה קצת הרבה חוקים, אבל בסוף זה מאוד מאוד פשוט וטריוויאלי. חוק הקיבוץ, אסוציאטיביות, בעצם מה אנחנו אומרים? P או Q או R, זה בדיוק אותו דבר כמו לכתוב Q או P או R. אותו דבר עם וגם, P וגם Q וגם R, זה אותו דבר כמו להגיד Q וגם P וגם R. אוקיי. חוק הפילוג, דיסטריביוטיביות, זה P או Q וגם P או R, זה אותו דבר כמו להגיד P או Q וגם R, בסדר? אותו דבר פה, P וגם Q או P וגם R, זה אותו דבר כמו להגיד P וגם Q או R. עכשיו חשוב לשים לב, כללי דה מורגן זה כללים שהם לא מאוד טריוויאליים כמו הכללים הקודמים, והם מאוד מאוד עוזרים, אנחנו נראה אפילו תרגיל היום שהוא יכול לעזור לנו לפתור אותו. אז לא P או Q, זה אותו דבר כמו להגיד לא P וגם לא Q, בסדר? לא P וגם Q, לא P או Q, זה אותו דבר כמו להגיד לא P וגם לא Q. עכשיו זה לא P וגם Q, זה אותו דבר כמו להגיד לא P או לא Q. ושלילה כפולה, לא P זה P, בסדר? עוד פעם תעשו לאיזה טבלת אמת, אתם תגלו את זה יחסית בקלות. וזהות גרירה, P גורר Q, זה אותו דבר כמו להגיד לא P או Q. אוקיי, אז סיימנו פחות או יותר את העניין הזה של תחשיב פסוקים וקשרים לוגיים. עכשיו אני רוצה לעבור למשהו שנקרא הצרנה, דיברנו על זה קצת בשבוע שעבר, דיברנו על הקמתים לכל וקיים. הצרנה זה בעצם לקחת משפטים, אומנם משפטים שמדברים על מתמטיקה, אבל להפוך אותם לסימונים מתמטיים, אוקיי? אז בואו נראה תרגיל. מבקשים מאיתנו להצרין שלכל מספר חיובי קיים מספר גדול ממנו, אוקיי? אז עוד פעם, אני מזכיר לכם, את הכמתים לכל וקיים, אנחנו מכירים, לכל אני מזכיר לכם זה ה-A ההפוכה, וקיים זה ה-E ההפוכה. עכשיו מבקשים איתנו להגיד, לכל מספר חיובי, איך אני מסמן מספר חיובי? אז אני אומר, לכל x גדול מ-0, בואו נראה את זה, ואז נוכל לעבור על זה. לכל זה ה-a ההפוכה, x גדול מ-0 זה אומר מספר חיובי, קיים זה ה-e ההפוכה, כן? קיים איזשהו מספר y, ככה שהוא גדול ממנו, y גדול ממש מ-x, אוקיי? עכשיו אני שואל את המשפט הזה, אפשר להפריך, להוכיח, אז דיברנו על זה שבוע שעבר, אפשר להוכיח את המשפט הזה, נכון? יש אינסוף מספרים. אבל אני רוצה שנראה איך אפשר לנסח את שלילת הטענה ללא השימוש בקמת ללא. בסדר? ללא השימוש בקשר הלוגי ללא. כאשר אנחנו רוצים לנסח בשלילה משהו, אז לכל יהפוך לקיים, וקיים יהפוך לכל, כאשר פי של x הופך ללא פי של x. אוקיי? אז בואו נראה את זה. אני רוצה לנסח את השלילה של זה. מה אני רוצה בעצם להגיד? אני רוצה להגיד לא לכל מספר חיובי, קיים מספר גדול ממנו. אני לא עוסק אגב האם המשפט הזה נכון או לא, כי המשפט הזה לא נכון, אבל אני כן רוצה לנסח אותו. אז לא לכל מספר חיובי קיים מספר גדול ממנו, זה פשוט לקחת את המשפט הזה ולהוסיף לו את קשר השלילה, נכון? להוסיף לו את הלא, ואז אני מקבל לא לכל מספר חיובי קיים מספר גדול ממנו. עכשיו, אני רוצה לאט לאט להתחיל להכניס את קשר השלילה פנימה, וכל פעם להפוך את הכמתים. אז כמו שאמרנו מקודם, קשר השלילה פלוס לכל בעצם הופך לקיים. אז אני בעצם לוקח את קשר השלילה, מכניס אותו פנימה ומחליף את הלכל הזה בקיים. נכון? אז קיים x חיובי, קיים מספר חיובי. עכשיו תסתכלו, הקשר של השלילה הוא פה. עכשיו אני רוצה להכניס אותו עוד פנימה. בואו רגע נראה מה כתוב פה. קיים x חיובי, כן? קיים x חיובי, ככה שלא קיים y, ככה ש-y גדול מ-x. זה עדיין נכון, כן? זה עדיין נכון. אבל אנחנו רוצים עדיין להיפטר מהקשר של השלילה. אז כדי להיפטר מהקשר של השלילה, להחליף את לא וקיים בלכל. בסדר? זה מה שעשינו פה. עכשיו שימו לב שעשינו עוד קפיצה, נכון? אמרנו
P של X הופך ללא P של X. אם אני רוצה להפוך את הטענה הזאת, Y גדול מ-X, כן? אז ההפוך של הטענה, ופה זה נושא עניין קצת עדין, אז תשימו לב, Y גדול מ-X, ההפך שלו בדיוק זה Y קטן שווה מ-X. בואו נראה למה. נגיד ו-X הוא המספר 3, כן? אז אם אני אומר ש-Y גדול מ-X, אז Y יכול להיות 4, 5, 6, 7. אם אני רוצה להפוך את הטענה, נכון? אז X עדיין שווה 3, אבל אני מזכיר לכם, המספר הקטן ביותר ש-Y יכול להיות הוא 4. אז עכשיו המספר הגדול ביותר שיכול להיות הוא 3, ולכן כשאני מחליף את Y גדול מ-X בטענה ההפוכה, יוצא לי Y קטן שווה מ-X, כן? עוד פעם, Y פה יכול להיות 4, 5, 6, ופה הוא יכול להיות 3, 2, 1. אז בואו נקריא את המשפט עכשיו. קיים X חיובי, כן? קיים X חיובי, ככה שלכל Y, X גדול שווה מ-Y. בסדר? זה ההפוך, רק בלי קשר השלילה. בואו נראה דוגמה נוספת להצרנה. תרגיל, עצרינו את המשפט הבא. קיימים XY, ככה ש-X קטן מ-Y, אך X בריבוע גדול מ-Y בריבוע. בסדר? עוד פעם, קיימים X ו-Y, קיימים, איך אנחנו כותבים את זה? עם E הפוכה, ככה ש-X קטן מ-Y, X, אנחנו מכירים את הקמת של קטן מ-Y, אך X בריבוע גדול מ-Y בריבוע. אז בואו נכתוב את זה. קיים X ו-Y, ככה שמה? X קטן מ-Y, וגם X בריבוע גדול מ-Y, פה חסר בריבוע. בואו נוסיף פה בריבוע. בסדר? זה היה חסר. אוקיי. אז עכשיו אני רוצה לתת לכם דוגמה. X שווה מינוס 1, נכון? אז X קטן מ-Y שווה ל-0, אבל שימו לב, כשאני מעלה בריבוע, X בריבוע שווה 1, אבל הוא גדול מ-Y בריבוע, נכון? זאת אומרת, מה יש לי פה? האם זו הוכחה למשפט הזה? אז במקרה הזה, בגלל שהמשפט הוא קיים, בעצם הראיתי שקיים דבר כזה, ולכן הוכחתי את המשפט, כן? אני מזכיר לכם, בטענות של לכל, אנחנו צריכים להראות הוכחה ישירה, הוכחה בשלילה וכולי, כמו שאמרנו מקודם, אבל אם יש לי משפטים של קיים, מספיק שאני מראה דוגמה אחת, ובעצם הוכחתי שקיימים X ו-Y. אוקיי, אז עוד פעם נסחו את שלילת הטענה הזאתי. לכל X גדול מ-0, או לכל מספר חיובי, קיים איזשהו Y, ככה ש-Y גדול מ-X, וגם Y גדול מ-5. אוקיי? אז בואו נראה איך אנחנו עושים את זה. אז כמו שאמרנו מקודם, יש לנו את הפסוק הזה, אנחנו רוצים להוסיף לו את הקמת של השלילה, כן? ועכשיו אנחנו נכניס אותו כל פעם לאט לאט פנימה, כשנחליף את השלילה והלכל בקיים, ואת השלילה והקיים בלכל, ועכשיו אני רוצה להבין איך אני עושה את השלילה של הדבר הזה. עכשיו שימו לב, שיש לי פה טענה, כן? וגם טענה. וזה בדיוק חוקי דה מורגן, זאת אומרת יש לי שלילה על P וגם Q. איך אני עושה את השלילה של P וגם Q? אני עושה לא P או לא Q, בסדר? אז בעצם אני הופך את הדבר הזה ללא P, ואת זה ללא Q, ואת זה הופך ל-O, ומקבל את הפסוק הזה. בסדר? קיים X חיובי, ככה שלכל Y, Y קטן שווה מ-X, או Y קטן שווה מ-5, בסדר? אם זה לא ברור לכם, תעברו על זה לאט לאט, אבל בעצם פה היה לנו טענה אחת, זה ה-P שלנו, כאילו, במרכאות, זה ה-Q שלנו, כן? ואז יש לי וגם, כשאני רוצה לעשות שלילה על זה, אז אני בעצם צריך להשתמש בחוקי דה מורגן, לא P וגם Q, זה שקול לוגית ללא P או לא Q, אז בעצם הפכתי את שניהם, והייתי צריך להפוך גם את ה וגם ל-O. בשבוע הבא אנחנו נתחיל תורת הקבוצות, שזה כבר ממש לצלול לליבת החומר שלנו. יש לכם את תרגיל בית אחד שיעלה ביום שלישי, אם אני לא טועה למודל, וזהו, שיהיה שבוע נהדר.